התפרסם בידיעות אחרונות, טוב עצימו כי פרסמה, שבית המשפט העליון מחפש דובר. אבל כבר היה דובר, כי אתמול כבר הודיעו, יועץ תקשורת, כי כבר אתמול... לא, רגע, בוא נשים את הדברים במקומם. דוברות בית המשפט, או מי שנתן לטוב הצימוק איתה זה, שזה או נשיאת העליון או דוברות בית המשפט, הם הרמה של שקרנים. נתנו ידיעה שהם כבר ידעו מי הדובר כדי לזרוק את זה. אנחנו פנינו אליהם היום. ידענו את זה מראש, כן. פנינו אליהם היום, הם התחמקו מאיתנו, אוקיי? מני גרה שוורץ, שרצה עליו לדבר. שעובד איתנו פה בפטריוטים, נכון? הוא הביא את הסיפור שלנו, פנינו אליהם, התחמקו, וממש במקרה אחרי 20 דקות, אנחנו כמובן פרגנים לעמית סגל, כן, הסיפור היה אצל עמית סגל. אני חושב שיש כאן איזה קו שמחבר בין שני הדברים, אוקיי? והוא שהאנשים האלה חושבים שהמדינה הזאת שייכת להם, שיש להם רשות להתייחס לאזרח חוץ ממתן שירות, אולי כדאי שמישהו יתאפס. אני יש לי... אגב, זה גם בלי מכרז, אני שואל את עצמי... לא, אני בעד משרות אמון בלי מכרז, עם כל הכבוד. ואם יש מכרז, זה מכרז פיקטיבי, אני מעדיף בלי מכרז ולא מכרז פיקטיבי. זה הבחירה שלי בחיים. נכון. אבל יש לי יצאה אחת לחיילו גסי, נכון? עבד עם בנט. כן, עבד עם בנט. הדבר הכי חשוב הוא שהוא יסביר לכבוד השופטת ולכבוד השופטים שהציבור לא נמצא בעיתון הארץ. זאת אומרת, שהקהל שהוא צריך לדברר זה לא לעיתון הארץ. זאת אומרת, את הסקופים הזה, אלא 103, ערוץ 20, מקור ראשון, ישראל היום, שם הקהל שלו. ואם הוא יהיה, אם הייתי במקומו, הייתי עושה לו רעיון ראשון פה בערוץ. פה מביא את אסתר חיות פה לרעיון הראשון לערוץ. כי זה אם אתה רוצה לעבוד ולשפר את התדמית של בית המשפט העליון שידרדר... אוקיי, הם משחקים בתוך... לא מעניין, אל תעסיק את הדבר. הם לא, אנחנו לא מנצ'ים! איך אתה רוצה שיתראינו פה? זה מה שהיא רוצה, שזה יהפוך לעניין תקשורתי. אני עצה של יחצן. עצה של יחצן, אני עצה של יחצן, בעצה, אני לא... כפרה, אני אליך, אתה טירון, למה אתה חושב שהיא בחרה בחיילו גסי מבנט? יש לה פה עכשיו אישה שנקראת אילת שקד, ויש שם קהל גדול שיודעת שהוא לא בעדה, וזה בדיוק הסיבה שבה, שבגללה היא ראיינה המון מועמדים, ובחרה את חי. מכירה את הבחור הזה, אגב, אחלה גבר, אני חושב שהוא יעשה עבודה טובה. אממה, קראתי קצת את הסיבות שבגללן, מעבר למערך הדוברות המאוד משומן שיש לה, הם החליצו לאמץ גם יועץ תקשורת, ואחת הסיבות שהיא אמרה זה שהקהל הרחב איננו מבין את השפה המשפטית, ולכן הוא נותן... איזה חיילו גס? מאיפה הוא מבין את הדיבור? בן כמה הוא? לא, אני שואל את שוב. אני שואל, בן כמה מדובר? מדובר בחור צעיר, לא? לא, בן 30 ומשהו. יש לו כיפה על הראש. מה הקשר עם יש לו? אז מה, אני רוצה... גם לאן שיש כיפה על הראש? שהוא ידבר בשפה של הילדים. אני מכיר הרבה דתיים שעדיין חושבים שעיתון הארץ יותר חשוב מירושלים. זה הבעיה של הדוסים. הם עבדים. שמח שגיליתם לי שאיתן יחצן, עכשיו אולי הוא יוכל להכניס אותי למסיבות. תראה, האסיר הכי אינטליגנטי שהצגתי, ואני לא אצג את שמו, אמר לי כבר לפני שנים, שבכל גוף התפקיד הכי חשוב הוא של דובר, ודובר מנווה דברים, וברור שהיא צריכה דובר, כי זה מאבק תקשורתי, ואני מסכים איתן בדבר אחד. בעיתונות שלה היא ניצחה, היא לא צריכה, הדובר הזה צריך להיות יצירתי בשביל להסביר יותר ויותר, ואנחנו לא צריכים לכעוס עליה שהיא לקחה דובר. זה המשחק היום. לא, אני לא קודם.